שלום לכם צופים יקרים, נדבר היום אודות סידנה בברא סאלי רבי ישראל אבוחצירא, זכר צדיק וקדוש לברכה, אדם גדול מאוד בעם ישראל שהשראתו מושפעת ומורגשת גם כעת בכלל עם ישראל. הבבא סאלי המפורסם. ידוע שהבבא סאלי נולד במרוקו. במשך שנים רבות הוא היה במרוקו והשפיע דברים נפלאים שם באותו מקום שנקרא מחוז תפיללת, בעיקר במקום שנקרא בוד ניב, שם הוא היה אב בית דין. בדרך כלל ידוע שהבבא סאלי היה איש מופת, בעל ניסים, מלומד בניסים, אבל לא רבים יודעים שהוא היה תלמיד חכם נשגב ששולט בכל הפרדס של התורה, אב בית דין במרוקו. ובלא תורה אי אפשר להגיע לדרגות כאלה גבוהות, שתלמוד תורה זה המצווה היקרה ביותר שיש בתורה. אומרים חז"ל, ותלמוד תורה כנגד כולם. מציירים זאת בצורה רוחנית, לו יצויה שיש לנו מאזניים רוחניות. נטיל פה מצוות עשה של תלמוד תורה שנאמר והגית בו יומם ולילה. לעומת זה, במקום השני, בכף מאזניים נטיל את תרי"ג המצוות, מה שנותר מהם, מכריע את כולם הכף הזו. למה? שנאמר תלמוד תורה כנגד כולם. בבא סאלי אדם גדול מאוד בעם ישראל. והנה בישיעותו במרוקו, כשהיה שם במחוז תפיללת, יום אחד היה שם אירוע גדול מאוד, אירוע שרבים הוזמנו לו, חכמי ישראל שהיו באותו מקום במרוקו, וכן גם המוסלמים הוזמנו שם, שהיות שזה היה אירוע אזורי. היה שם מושל אחד שקראו לו מוחמד. האדם הזה הריע מאוד לעם ישראל, פגע בהם רבות, לא עוול בכפם, לא עשו שום דבר. והנה כשהוא הגיע לשם, נעשה אווירה של מתח באוויר. היות שהאדם הזה, חיי האדם לא נחשבו לפניו למאומה. חששו מאוד. ואז כשישב שם וכולם מכבדים אותו בכבוד רם מאוד, לא מחמד שהם באמת מכבדים אותו, אלא מחמד הפחד שהם מפחדים ממנו. פתאום הגיע לאולם סידנה בבא סאלי, הבבא סאלי שהיה אב בית דין באותו מקום. איכשהו נכנס פנימה, הייתה הערצה גדולה כלפיו, בעיקר של היהודים. חשב אותו מושל, אותו מוחמד, שיבוא הבבא סאלי ויכבד אותו, אבל הוא רואה שהבבא סאלי לא מתייחס אליו בכלל. יותר מזה, לאחר שהגיע אליו, הבבא סאלי התחיל להרים את קולו, משום מה אתה פוגע ביהודים, הם לא עשו לך שום דבר, הם חפים בפשע, למה אתה פוגע בהם, למה אתה עושה להם? אותם פניו של אותו מוחמד העדימו, הוא לא האמין. מאז שנהפך להיות שם מושל, אף אחד לא מעיז לדבר אליו ברמה כזאת, והבבא סאלי מול כולם מטיח בו האשמות, למה הוא פוגע מרע ליהודים? הוא קם שם ונזף בבבא סאלי ואמר לו באותו רגע, תדע לך שאני עוד אנקום בך על מה שעשית, תדע לך אני אנקום בך, וככה הטיח מילים קשות ויצא החוצה. ישר כל היהודים באו לרבם, לרבנו הבבא סאלי, אמרו לו רבנו מה יהיה? האדם הזה הוא אדם מסוכן ביותר. אמר להם הבבא סאלי, אל תחששו, אני מבטיח לכם, הוא יבוא לבקש עוד סליחה על כך. והנה איך שהגיע זה מוחמד לאותו בבית שלו, אותו מושל שם במרוקו, ישר קרא ליועץ שלו, אמר לו מה נעשה בחכם היהודים שכך אמר לי, חייבים לעשות משהו. רצה כבר לעשות איזו מזימה, לפגוע ביהודים חס ושלום. והנה תוך כדי שהוא מתחיל לדבר, פתאום מרגיש שמסתובב לו הראש, הבית מסתחרר סביבו, ממש מגיע לחסרון כוחות, נפל על המיטה שלו בחסרון כוחות, והוא לא יודע מה יש לו. ישר אמר ליועץ שלו שם, תקרא מהר, מהר, לרופאים. כשהגיעו שם הרופאים במרוקו, מנסים לבדוק, הופכים אותו, אין לו כוח אפילו להתהפך, מרוב חלישות כוחו. אמר להם, מה קרה לי? אמרו לו, אנחנו לא מוצאים שום דבר, לא מבינים. מה עשה אותו משה? התחיל לשחזר, מה עבר עליו בימים האחרונים? והנה, לפני שעה קלה, עמד שם באותו אירוע ופגע כך בבבא סאלי, הבין שזה חכם היהודים, איש אלוקים קדוש. הוא ידע שזה אדם קדוש. כל רמת הגאווה שלו נפלה. הוא נכנע. וישר הוא קרא לשרת שלו, אמר לו, לך לבבא סאלי, לחכם היהודים. ותגיד לו שאני מבקש סליחה על מה שפגעתי בו באותו אירוע, ואני מבטיח שאם הוא ירפא אותי, יתפלל עליי שאני אתרפא, אני לא אפגע יותר בשום יהודי לרעה. ישר השרת הזה מגיע לבבא סאלי לבית שלו, וסיפר לו את כל הדברים. היות שראה הבבא סאלי, רבי ישראל אבוחצירא, שדברי אמת ניכרים, אמר לו אני מוחל למושל הזה, תגיד לו שאני אתפלל עליו, אבל שלא ישכח את ההבטחה שלו. ואכן, תוך זמן קצר המושל הזה חזר לבריאותו,
בצורה פלאית, לא יומן, לא ידע, לא ידוע כיצד הוא נפל למשכב, לא ידוע כיצד קם מהמשכב. והנה, אבל הוא ידע בתוך תוכו. מי גרם לכך? איש אלוקים קדוש שנקרא הבבא סאלי. כך היה הבבא סאלי מציל את עם ישראל במרוקו. ומאותו יום ואילך, אותו מוחמד כבר לא פגע לרעה בשום יהודי במרוקו. בזכות הבבא סאלי הקדוש. הבבא סאלי הגיע לארץ לאיזושהי תקופה, לאחר מכן חזר למרוקו. יהודי מרוקו לא רצו לאפשר לו להגיע לארץ. הם הרגישו את החומת מגן שהוא גורם להם. חומת מגן רוחנית שעל ידי כך הם נשמרים בכל הבחינות. יום אחד החליט הבבא סאלי להגיע לארץ בפעם השנייה. ברגע שהגיע לארץ ישראל, ארץ הקודש, שם את משכנו בתחילה בירושלים. והיה לומד עם רבי עזרא עתיה, זכר צדיק לברכה, רבה של ישיבת פורת יוסף המעתירה, ישיבת פורת יוסף, ישיבה ותיקה ביותר, שהייתה ניצרת ליד הכותל המערבי בתחילה. מי שהעלה את הרעיון של ישיבת פורת יוסף בכותל המערבי, בשריד בית מקדשנו, זה היה, זה היה בן איש חי, רבנו יוסף חיים מבגדד, שהציע לעשיר אחד שלא היו לו ילדים, לבנות ישיבה ממש על, על הכותל המערבי. וכך היה. דרך אגב, ישיבת פורת יוסף, רבי עזרא עתיה הוא רבו, של ייבדל לחיים ארוכים מרן, רבנו עובדיה יוסף שליטה. רבי עזרא עתיה הוא רבו, וכן הרב בן ציון אבא שאול זכר צדיק לברכה. היות שרבי עזרא עתיה היה רבם של הרבה מגדולי דורנו גם עכשיו, והנה שם באותו זמן היה יושב הבבא סאלי עם רבי עזרא עתיה ולומדים חברותה, לומדים ביחד בדיבוק חברים ולומדים את התורה הקדושה. התורה הקדושה, כשלומדים אותה, צריכים לדעת שכשאדם לומד תורה, הוא צריך לתת את הלב שלו לתורה, ואז הוא יצליח בה. כל האורות וההצלחות שיש בעולם הזה, תלויים בתורה הקדושה. הרי דוד המלך אומר בספר תהילים, כל ספר תהילים בנו על רוח הקודש. ידוע שדוד המלך בנה את ספר התהילים מעשרה מחברים. רוב המזמורים הוא זה שחיבר ברוח הקודש, אבל יש עוד כמה וכמה מחברים. אסף, יש את איתן האזרחי שזה אברהם אבינו, ויש את בני קורח, יש כמה מחברים בספר התהילים. דוד המלך הרכיב את כל ספר התהילים, אותם 150 מזמורי תהילים, הכל ברוח הקודש, והיה זכה להשריש ולהשפיע על עם ישראל, עד כדי כך שאומרים שכל מזמור תהילים, יש אדם, כל אדם יש לו מזמור תהילים ששייך לחיים שלו. הוא יכול לקרוא את ספר התהילים, יגיד, זה המזמור שלי, זה מזמור של חיי, זה המזמור ששייך לי. הוא מרגיש את זה, זה החיים. החיים שלו מתבטאים היצא באותו מזמור תהילים, זה ערכה דוד המלך. והנה באותו זמן, דוד המלך אומר בספר תהילים, עניין של לימוד התורה, במזמור הראשון, אשרי האיש אשר לא הלך ועצת רשעים, לאחר מכן אומר דוד המלך, ובתורתו יהגה יומם ולילה, יש לו לימוד גם ביום, ויש לו לימוד גם בלילה, לאחר מכן מה נאמר? כל אשר יעשה יצליח. אתם שומעים צופים יקרים? כל אשר יעשה יצליח כשאדם לומד תורה. גם בעת הזה שאנחנו עושים כרגע בדברי תורה, כל אשר יעשה יצליח, אדם שלומד תורה, זה לא יומן כי יסופר. כמה אדם יתברך? התורה הזאת זה תורת חיים, תורת עם ישראל, אותה תורה שמחבקים אותה, מנשקים אותה ביום שמחת תורה, שרואים איכל מנשקים אותו מרחוק, מנשקים את הפרוכת, מי שזוכה לעלות לתורה זוכה להתברך. כל עניין וקשר עם התורה, תמיכה בתורה, לימוד התורה, הערכה לתורה, כבוד התורה, הכל מברך את האדם העוסק בזה, הנוגע בזה. לכן באותו זמן כוח התורה היה עצום. כשהבבא סאלי היה לומד עם רבי עזרא עתיה בדיבוק חברים, הכוח של התורה היה מגן על כלל ירושלים בפרט ועל כלל ישראל בכלל. וכך, אבל מה קרה? היות שנודע שם ליהודים באזור ירושלים שהבבא סאלי נמצא, לא הניחו לו. היו באים יום ולילה, דופקים על פתח דלתו של הבבא סאלי ומבקשים מרשועה, כל אחד עם הבקשה שלו, והיה מברך מקום מעומק הלב, אבל לא אפשרו לו לא לנוח בעניין של לימוד התורה, ראה זאת, והיות שהבבא סאלי ברח מן הכבוד, העתיק את מקומו מירושלים, צפונה לאן? לצפת. והנה כשהגיע שם לצפת, השתתח על קברי הצדיקים, כידוע יש הרבה ציונים של צדיקים בצפת, ורצה להגיע לבית הכנסת של הארי הקדוש. כידוע הארי הקדוש חי לפני כ-500 שנים. וכשהגיע לבית כנסת הארי, הוא ראה שהוא סגור על בריח נעול לחלוטין. שאל מה קרה? למה הבית כנסת של הארי לא פועל? אמרו לו אנשי צפת, היות שהבית כנסת הזה
בזמן האחרון, בשנים האחרונות, אף אחד לא נכנס. אבל לפני, כל מי שנכנס פנימה מת במקום. מקום מסוכן, אנחנו לא יודעים, אולי איזה כללה נמצאת פה, לא יודעים מה יש כאן. שאל אותם הבבא סאלי, אצל מי נמצא המפתחות? אמרו לו, אצל השמש הזקן, אבל יש לו הוראה מפורשת מרבני צפת לא לפתוח לאף אדם, זה מסוכן להיכנס לבית הכנסת הזה. ישר שלח את השרת שלו, הבבא סאלי, ללכת לקרוא לשמש של בית הכנסת. תוך כדי ירד הבבא סאלי לציון של הארי הקדוש. התפלל שם, ייחד ייחודים, במשך שעה ארוכה ייחודים, זה עניין של כוונות, שמות, כל מיני דברים נסתרים שאין לנו ידיעה בדברים, אבל עניינים קבליים מיוחדים שהבבא סאלי ידע, ולאחר ששם התפלל לציון של הארי הקדוש, משם הגיע לאן? למקווה הארי. דרך אגב, מקווה הארי, יש כמה רמות בתארה של האדם. הרמה הגבוהה ביותר שיש, עד כדי כך שהתבטא אחד החכמים, מי ייתן, והיה לי מעיין בבית, מעיין נובע שהגיע ממי תאום, זה הדרגה הכי גבוהה של טהרה. למשל, צרוע על פי התורה לא יכול להתאר במקווה רגילה, הוא חייב מי מעיין, מעיין נובע בדווקא. זה כוח טהרה עצום שאדם שטובל, כמו שטובלים במקווה הארי, כוח טהרה עצום, אשרי מי שזוכה לטבול באותו מקום, ודאי שלא מברכים על טבילה זו. והנה, תוך כדי שטבל שם הבבא סאלי וייחד את הייחודים, מה שייחד בתוך המים עצמם, הוא יצא משם והשמש כבר הגיע, כולו מפוחד. אומר לו, רבנו, אני מפחד, אני חושש, יש לי הוראה מפורשת מרבני צפת לא לפתוח את אותו מקום, סכנת חיים, מי שנכנס פנימה באותם שנים שנכנסו, כל מי שנכנס מת במקום. אמר לו, אל תדאג, והתחיל לשכנע אותו, עד שישתכנע, אבל בתנאי אחד, שיקשרו חבל לרגל הבבא סאלי, שחס ושלום, אם הוא ייפול שם, אז לא, אף אחד לא יצטרך להיכנס, ימשכו אותו החוצה. הסכים הבבא סאלי לדבר. השרת שלו התלווה אליו, אמר לו הבבא סאלי, תחזיק לי בבגדים. ויות שהשרת ידע שרבו זה אדם שחוקי הטבע לא קשורים אליו, אצלו זה הכל מעל הטבע, הוא החזיק ברבו הבבא סאלי, ועד שבאותו רגע שפתחו את הדלת, הדלת חרקה מחמת זה שלא פתחו אותה כבר שנים. ברגע שנכנס פנימה הבבא סאלי, עד עד הוא נכנס, והשרת שלו איתו, ורואה אותו שמש של בית הכנסת שהוא לא מת. אמר לו, רבנו, אני יכול גם להיכנס איתכם? אמר לו, בבקשה, תחזיק בנו. הוא החזיק גם בהם, והתחילו ללכת להתקדם, לאן? להיכל הקודש. איך שהם נכנסים וכולם מתרגשים, התרגשות גדולה. הוא חי, הבינו, איש אלוקים קדוש הוא. הגיע הבבא סאלי לפרוכת, הוא נשק את הפרוכת, הסיט אותה, ואותו רגע פתח את הדלתות של היכל הקודש, פתח ספר תורה, אחד מספרי התורה שהיו שם, באיזושהי פרשה, קרא כמה פסוקים, סגר את הספר, אמר הבבא סאלי, מהיום ואילך, המקום בטוח לחלוטין. מי יודע מה היה שם, איזה סודות נסתרים, מה הרע ולמה הרע המיטה של האנשים האלו בצורה מוזרה ביותר. אף אחד לא יודע, דברים הסתומים ולא ידועים ונמצאים רק אצל הצדיקים. באותו יום ואילך נפתח בית הכנסת של הארי, וכל הצער הזה שהיה לאנשי צפת נגמר בזכות הבבא סאלי. כך הבבא סאלי השפיע רבות על עם ישראל. מזכות מה זכה לבבא סאלי לניסים הנפלאים הללו? היות שהקשר שלו לבורא עולם היה קשר חזק ביותר. כל אדם בישראל יכול לזכות לכך. כשם שאומר בעל המסילת ישרים, אמר רמח"ל בספרות מסילת ישרים, בהדרגה של עבודת הקודש. אחד הדברים לעשות נחת רוח לבורא יתברך. איך אדם יכול לגרום לעשות נחת רוח לבורא יתברך? בכל מעשה שהוא עושה. כל הקשר של המצוות של עם ישראל, הרי כשאנו מברכים ברכה, מה אנו אומרים בתוכה? ברוך אתה השם. אלוקנו, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו. במה קידש אותנו הקדוש ברוך הוא? במצוותיו. זאת אומרת, על ידי קיום התורה והמצוות, אנחנו מתקדשים. כך אדם עולה במעלות שלו. מעדן את עצמו, מעדן את מידותיו, מזכך את עצמו, מחכים. השכל שלו מתגמש. הכל מתפתח אצלו בצורה לא יאומן כי יסופר, בעיקר מהצד הרוחני. האדם הזה זה אדם אחר לחלוטין ברגע שהוא מתקשר לתורה ולמצוות, זה האור האלוקי שהקדוש ברוך הוא ברא בו את העולם. הסתכל הקדוש ברוך הוא בתורה, הוא ברא אלמה, ברא את העולם בכוח התורה הקדושה. זאת אומרת, כל מה שיש בבריאה, בכל כדור הארץ, בכל הגלקסיות, כל מה שיש, הכל כתוב בתורה. שעל פי מפת התורה נברא העולם הזה. כל העולם הזה שייך לתפי התורה. כללי העולם הזה זה על פי התורה הקדושה.
לכן גדולי הדורות, במשך כל הדורות, יכלו לשנות את הטבע לפי רצונם, להוריד גשמים כעת, לעצור גשמים כעת, להבריא אנשים, להיות שהם ידעו להשתמש בכוח שבו נברא העולם, זה התורה הקדושה. כמה שאדם יותר לומד, עוסק במצוות. לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה קטנה. ממש לפני שבוע לערך, הגיע אליי יהודי אחד, ממודיעין, במשך שנים רבות, הוא לא זכה להניח תפילין, והוא סיפר לי שכל הזמן זה עומד אצלו בראש, שהוא רוצה להניח תפילין, אבל עד היום הוא לא עשה את המעשה הזה, של מה? לרכוש תפילין ולהניח אותם. ולאחר שזכה לכך, הוא מספר בהתרגשות כזו גדולה, ההרגשה של הנחת התפילין נותנת לו תחושה מיוחדת, היות שיש אור מקיף, ברגע שאדם מניח תפילין על הראש ועל היד, על היד זה כנגד הלב, ועל הראש כנגד המחשבה. הוא מקדש את ליבו ואת מחשבתו, שהכל תלוי בלב ובמחשבה. ואז הוא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים, הוא שם את הבוען והזרת על העיניים, שלושת האצבעות הוא שם על המצח בצורה כזאת, זה על פי הסוד. השלוש האצבעות זה עוד שין, האגודה זה עוד ד' והזרת זה עוד י'. שין ד' י' זה שם השם שכתוב בזוזה. ואז הוא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים, ואומר שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, ובכל נפשך ובכל מאודיך. תראו מה הוא אומר. עם תפילין על היד ועל הראש, באותו רגע דרשו חז"ל במסכת מנחות בתלמוד, שהוא מקיים שמונה מצוות עשה מהתורה. שמונה מצוות עשה מהתורה בהנחת תפילין כל יום. לא יאומן כי יסופר. איך אדם יכול לפסס דבר כזה? זה לא יאומן. זאת אומרת, ברגע שהוא מניח תפילין על היד והראש, יש לו עכשיו אור מקיף עליו, ששומר עליו, מגן עליו, מזכר לו את הלב ואת המחשבה. האדם הזה כבר אדם אחר. זאת אומרת, אדם שלא מניח תפילין בבוקר, וזה שמניח תפילין בבוקר, זה אנשים שונים לחלוטין. זה אדם שעכשיו שקידש, יפנים לעצמו אור אלוקי שקשור במצווה של התפילין. מי שפעם יפתח תפילין, מה הוא יראה בפנים? הוא יראה בתוך התפילין פרשיות כמו ספר תורה, 42 פעמים כתוב שם השם במזוזה. כמו במזוזה, כך בתפילין. 42 פעמים בתפילין יש שם השם, יוד קי וו קי. 21 פעמים ביד, 21 פעמים בראש, יש לו שם קלף כמו ספר תורה, הוא שם את זה על היד ועל הראש, הוא מקדש את עצמו כל בוקר. יום אחד הגיע אדם אחד לאדמור מקליסק. אמר לו רבנו, תראה איזה סבל ואיסורים יש לי בחיים, קשה לי מאוד, קשה לי מאוד. שאל אותו אדמור מקליסק, אדוני הנכבד, אתה זוכה להניח תפילין בכל יום על היד ועל הראש? אמר לו, כבוד הרב, איזה שאלה, אני כל בוקר מתפלל בבית הכנסת, יש לי קביעות, ודאי שאני מניח תפילין כל בוקר, ודאי חוץ משבת, חוץ מימים טובים שלא מניחים תפילין. אמר לו, שווה לבוא לעולם הזה 80 שנה עם איסורים. 80 שנה עם איסורים לבוא לעולם הזה, להניח תפילין פעם אחת בחיים. פעם אחת בחיים שווה לסבול את כל האיסורים של העולם הזה 80 שנה. אשריך בעולם הזה ואשריך לעולם הבא. כוונת הדברים, תסבול את כל ה-80 שנה. אם זכית פעם אחת להניח תפילין, הכל שווה בשביל שם אחרי 120 שנה. כמה שכר שאדם יקבל מכוח זה של ההשפעות הטובות, מכוח הנחת התפילין שלו, זה לא יומן כי יסופר. או בעניין הקביעות, יש אנשים שזוכים להניח תפילין, אבל לפעמים כן, לפעמים לא, לפעמים אחר כך דרך אגב צריך לדעת, שאם אדם לא זכה להניח תפילין על הבוקר, שזה הטוב ביותר, המשובח ביותר, להגיד קריאת שמע בזמנה, הוא יכול עד השקיעה להניח תפילין. אכן כך, הוא מסתכל בלוחות, עד השקיעה להניח תפילין, שלא יפספס את המצווה הזו. זו שרשרת, כמו שרשרת מלאה פנינים, וכל הנחת פנינים, כל פעם שמניח את התפילין הללו, הוא זוכה לפנינה. עושים לו וי בשמיים. באותו רגע שהניח תפילין, עושים לו וי בשמיים. זה עוד פנינה ועוד, יש לו שרשרת שלמה של פנינים, בלי שום חור. הכל שלם. זה לא יאומן כי יסופר. הקביעות זה דבר חשוב מאוד. כל יסוד הצלחת האדם, גם עניין של פרנסה, גם בשביל של הצלחה בחברה, בכל מקום שהוא נמצא, זה עניין של קביעות. שהוא קובע לעצמו קביעויות בחיים. יש לו שעה קבועה שהוא קם בבוקר. יש לו שעה שהוא מניח, מגיע לעבודה. הוא מגיע ללימודים. הוא מגיע בערב למקומות מסוימים שיש לו קביעות. כל דבר שיש לו קביעות ודיוק, זו הצלחה. כל האנשים המוצלחים בכל הבחינות, לאו דווקא רק עניין של דת, בכל הכלל העולם, זה אדם שיש לו קביעויות וסדרים בחיים. סדר ומשטר זה הצלחת חייו של האדם.
אבל בעת שהאדם יום אחד קם בצהריים, יום אחד קם בבוקר, יום אחד, אז שום דבר, הכל רופף. הרפיון הזה לא מוליד שום דבר. אין הצלחות מכך. יסוד הצלחת האדם, כשהוא מתחיל לקבוע לעצמו יסודות וקביעויות בחיים, סדרים בחיים, זה אדם מוצלח. אז זה אפשר לבנות בניין שלם. אם יש יסוד טוב, הכל אפשר לבנות. אז לא יצוער שאותו אדם זכה בכל בוקר. להגיד, אני בדרך כלל קם בשבע בבוקר, אני יקום בעשרה לשבע, ברבע לשבע, ב-27, שש וחצי, בזמן מספיק שיהיה לי לזמן ההנחת התפילין, מה שאני מוסיף בתפילה, כל אחד לפי דרכו וכוחו, ותמיד טוב לעלות, אבל בהדרגה וצורה מסודרת. כך זכה הבבא סאלי לקיים את כלל המצוות, בדבקות גדולה, בקשר עדוק לבורא עולם, לכן זכה לשלוט בטבע, בצורה לא יאומן כי יסופר. זכותו תגן על כלל ישראל, שיהיה לכם בשורות טובות.